סרט על עצמי, ואחר כך אני אסיים לפני הגיוס. תכף יבוא איתי, תשמע מה יש לו להגיד. יו מקמן! שחל. המלך. בצהרי היום הכל צבוע אדום ואין קץ לילדות שחלפה כך פתאום. בצהרי היום הכל חוזר כמו חלום, רגעים ושעות שקפאו במקום. בצהרי היום חדר, אפשר לקרוא לזה מין כזה משרצה. משרצה ציבורית של כל החבר'ה. היינו יושבים פה, אני יודע מה, מתמרחים כל היום. במידה שהוא שוחד זאת. מה אתה עושה? אתה לומד? טוב לי פה. סלם? תלמד. צילמת? ואתם תראו שאנחנו גם נקים את הדיסקוטק, עכשיו תצלם את זה, נקים את הפאב הכי טוב בתל אביב. נפלתי זימון למסתערבים בתאריך ב4 באוגוסט 1990 ב7:30 הבוקר. לא כל כך רוצה ללכת, אין ברירה. אתה רוצה ללכת לבא? לא. היה דרך אחרי זה לבד. מה אכפת לך שאני אלך? אתה רוצה ללך? אתה רוצה שאני רוצה ללכת? לא יודע. לא נראה לי שאני רוצה. טוב, עוד מקווה שאתה לא תצליח בגיבוש הזה. אני עומדת על זה שאתה תלך לחיל הים. שלום רב לכם. פיגוע קשה בדרום לבנון, 6 חיילי צה"ל נהרגו וחייל נוסף נפצע פצעים קשים הבוקר בהתפוצצות מטען חבלה בגזרה המזרחית של רצועת הביטחון. פיגוע אירע מספר קילומטרים צפונה מהמקום שבו נהרגו ביום חמישי 3 חיילי גולני. אלפים ליוו היום למנוחות את חללי הפיגוע בלבנון. סמל יותם ענבר נטמן בבית העלמין הצבאי בקריית שאול. דיברתי איתו אתמול בלילה. הוא אמר לי, תשמע איתי, אני אדבר איתך ביום שלישי. אז כבר הבנתי בדיוק שהם יוצאים בטח לאיזה, אני לא יודע, לאיזה פעילות כלשהי. בחיים לא חשבתי. בחיים לא חשבתי שיקרה לו משהו, אני כבר מחכה ליום שלישי לדבר איתו. חדר משלי, ובחדר יש אור. יותם, מה שהיה חשוב לו זה שיהיה טוב לכולם. הוא היה אחד כזה שכל החבורה הייתה מסביבו. תמיד בבית, אז היינו בבית שלו. יותם תמיד היו באים אליו ומדברים איתו, כאילו היה הזקן החכם. מדברים איתו והוא היה אומר, אוקיי, אז ככה וככה וככה. ואז זה נראה כל כך פשוט. ואז עכשיו במצבים שאני צריך את יותם ואני בא ואני אומר ככה וככה וככה, אז כאילו חסר פה החלק של יותם. יותם גם של שולה וגם שלי, הוא מעבר לזה שהוא היה בן, הוא היה
זה ממש חבר שלנו. להתבטא בהתייחסות אלינו ובהתייחסות שלנו אליו. עם כל הגודל שלו, הוא היה יכול לשכב איתנו במיטה, ולעשות צחוקים ולעשות... הוא היה חבר שלנו. המון פעמים היינו חוזרים מהבית ספר, אפילו לא מגיעים הביתה, וישר הולכים ומאירים את יתם. ככה זה היה, ואם היינו... כן, בדיוק ככה, בשתיים, משהו כזה. אנחנו מסיימים את היום לימודים שלנו, והיינו הולכים, יושבים אצל יותם. הוא תמיד ידע איך להסתדר עם כולם ואיך לסדר בין כולם את העניינים וזה. הוא לא היה תחרותי. הוא היה בחור בן חבר עם נפש של מלאך. זהו, איתי, באמת, החברות שלו עם יותם הייתה אחד הדברים היותר חשובים. אני לא אשכח פעם אחת שהם רבו, ואיתי אחר כך נכנס ליותם הביתה וצעק עליו וקילל אותו וממש התנהג בצורה מאוד בוטה. ואז אבא של יותם ישב מהצד ואמר אחר כך הוא סיפר לי את זה, והוא אמר שהוא כל כך שמח לראות שזאת החברות ביניהם, שהם יכולים להגיד אחד לשני את הכל ושאחר כך הכל יחזור למוטב. ויותם הסתדר עם איתי מאלף עד תף, ולאיתי היה הכי קל לתקשר איתו. ובגלל זה איתי היה לו כנראה קשה מאוד אחרי ש... ועכשיו לטרגדיה של איתי ויותם. אחרי הצהריים הובא למנוחות סמל איתי שחל, ששם קץ לחייו אתמול, 3 חודשים לאחר שנפל בלבנון חברו הטוב יותם ענבר. איתי לא הצליח להתגבר על האובדן של חברו הטוב, כך אמרו החברים במקום מגוריהם נווה מונוסון. חבר טוב. הוא היה בן אדם גבר. איתי שחל היה בן אדם גבר של העולם. הוא היה אכפת. איתי שחל זה אחד האנשים היחידים שאני מכיר שהיה יכול לפקות אם הוא העליב חבר. איתי תמיד היה שאפתן וטיפוס עם אמביציה ותמיד רצה להוכיח את עצמו. איתי היה מתעסק עם איך שהוא נראה כל היום. הוא לא היה יכול לעבור מול מראה בלי לעמוד ולסדר את הקטנים פה, את השבונצים מאחורי האוזן. שימו לב, פרצוף יפה, תראו את ההבדלים. נו, נשחל, קדימה, אין לי קדימה. הוא הבין את איתי וידע איך להוציא ממנו את המירב. ואם קצת איתי היה מתרגז, אז הוא היה אומר, זה בסדר, הוא כבר ימצא את הדרך להרגיע אותו. הם די היו הפכים, אבל מצד שני הם השלימו אחד את השני. נהרגו 2 חברים שלנו, ואנחנו חשבנו איך אפשר להנציח אותם, למה סך הכל הדבר שהכי יפה לעשות בשביל חברים שלכם שנהרגים זה לעשות הנצחה. החלטנו לעשות מסיבה של החיים. אני רוצה שיום אחד אני אבוא עם הילדים שלי לאיזשהו מקום. והמקום הזה יקרא על שם יותם ואיתי, ואנשים ידעו מי היו יותם ואיתי.